חד פעמי. טוב, עכשיו אנחנו לשימוש שעושה חמאס בילדים כמגן אנושי בפעילות, פעילות הטרור של הארגון הזה ברצועת עזה. ארגון שורת הדין טבע כמה מראשי ארגון הטרור בבית הדין הפלילי הבינלאומי בהאג, ואנחנו עם נשיאת הארגון, עורכת הדין ניצנה דרשן לייטנר. לילה טוב לך. לילה טוב, אמיר. אז קודם כל בוא נדבר על התשתית שבעצם מאפשרת תביעה של ראשי חמאס בבית הדין. כן, אמנת רומא מכילה בתוכה מבחר גדול של פשעי מלחמה, ביניהם איסור על הכוחות הנלחמים להשתמש בילדים מתחת לגיל 15 בפעולות עוינות, בפעולות איבה, בפעולות לחמתיות. השימוש שעושה חמאס הוא שולח ילדים לגבול, לגדר, בהפגנות, so-called, לא לחמתיות, אבל אנחנו יודעים כולנו מה המטרה, וזה מהווה פשע מלחמה. מאחר והחמאס איננו חבר בבית הדין הבינלאומי בהאג, הוא לא מדינה. עזה איננה מדינה. עדיין לא, כן. עדיין לא. לכאורה לא ניתן להעמיד אותם לדין, אבל המנהיגים של החמאס יש להם אזרחות ירדנית. וירדן חברה בבית הדין הבינלאומי בהאג מיום הקמתו, מ-2002. ולכן אפשר לתבוע אותם, את חלד משעל, את זאהר ג'בארין, את סאלח אל-ערורי, כל המנהיגים שמפעילים. כלומר, מצאתם את הדרך המשפטית המאוד מאוד מדויקת להגיע לשלושה מראשי חמאס, ובעצם לתבוע אותם בבית הדין הבינלאומי בהאג. נכון. איך זה מתנהל? איך זה הולך להתנהל דבר כזה? תראה, בשולחן של בית הדין הבינלאומי בהאג יש ערימה של תביעות. לכשהתפנו, התפנו לדון גם בתביעה הזאת. אבל התביעה הזאת, כשתתברר, המטרה שלה היא להסיט את השיח מהאשמות שמכוונות כלפי מדינת ישראל בפשעי מלחמה, בהרג ילדים, בן ה-15 שנהרג רק לפני כמה ימים, אל עבר החמאס. לבוא לקהילה בינלאומית שתוקפת את ישראל ומאירה לה וקובעת שהיא אשמה בשם מלחמה, מזכה לאום, השחרות של האיכות האירופי. וגם מאיימת לא פעם לגרור את ישראל, גם גוררת אותה לאותו בדין. וגוררת לחקירות פנימיות בדיוק, כדי שהיא תוכל אחר כך לבוא בידיים נקיות לבית הדין הבינלאומי בהאג, להסיט את זה ולהפוך, ולהסיט את האש לעבר מי שבאמת מבצע פשעי מלחמה. לא יעלה על הדעת שישלחו ילדים לגבול. שישלחו ילדים עם חגורות נפץ. עורכת הדין דרשן לייטנר, עכשיו לכל מי שיש לו ככה ספק ואומר לעצמו, נו בסדר, אז הם הגישו תביעה, מה בית הדין יעשה להם וחמאס וכן הלאה. צריך לומר שלארגון שלך יש שורה של הישגים במאבק הזה נגד הטרור בעולם, בעיקר בכל מה שקשור לקורבנות הטרור כאן בישראל. נכון, יש לנו שלל תביעות כנגד ארגוני טרור, מדינות תומכות טרור, בנקים שמסייעים במדינות תומכות טרור ובארגוני טרור. זכינו בפסקי דין של מיליארדי דולרים ואף מימשנו מאות מיליוני דולרים עבור קורבנות הטרור. והמלחמה הזאת מניבה פירות. הבנקים שעד עתה בחופשיות רבה היו מעבירים כספים לארגוני טרור חדלו. הם לא רוצים להתמודד עם פסקי דין וליטיגציות ברחבי העולם מול מאות מיליוני דולרים. מדינות שבנקל היו מעבירות כספים לארגוני טרור בגדה ובעזה, הפסיקו. התביעות הללו מקשות את העברת הכספים, את המימון, וכמובן אנחנו יודעים שהכסף הוא החמצן לטרור. אם אנחנו מפסיקים את המימון של הטרור, אנחנו יכולים להפסיק גם את הפעולות. עורכת הדין ניצנה דרשן לייטנר, נשיאת ארגון שורת הדין, אני מודה לך מאוד, תמשיכו בעבודה המבורכת שלכם, תודה רבה לך. בשמחה.